שלום וברכה לכולם, אני מקווה שהכל בסדר אצלכם ושאתם מרגישים טוב. אנחנו הגענו ברוך השם לעיר שנקרא ווליבוליוס, אוקיי? ובערבית ווילי, אוקיי? זה מתכונה שלנו רומנית וזה משהו מדהים לילר סטון, שלום וברכה. תן לי לעשות לך תמונה. אתה מצלם אותם ולא מצטלם. כן, אני לא מצטלם. יפה. עלה, אבל למה להוריד את זה? עלה, לחוצה, תשימי פה את זה, 1, 2, 3. יופי. יופי. חגד, נצלם ביחד. יאללה, בוא. יאללה. מי יצלם אותנו? דני פרץ. דני פרץ. פרז או לפרץ? פרז. P-E-R-E-P-S. S. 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 ماشي زد بي اس بي اس يلا تي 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 توم بيرتس نو ما تي اس بيرتس زاني ما كوره تي تي يلا انت רוצה تستلم אבל هو רוצה بو אז يلا يلا ما انت רוצה تستلم بو ايش له خاتيم אבל اوي ده ولا ما روتيت يور سيرفيس دو ديفايس ما زال זהו, רק תשמעו לאן זה. אה? יזוז? לא, בואי. ללחוץ על משהו איזה? לא, כלום, כלום, כלום. תעשה ככה. הוא יצלם אותם. גם את עצם רואים ברקע. זה כיף. זהו. איך נעשה עכשיו? אה, זה בווידאו. שלום, שלום. מרוקו. יאללה, צלם אותנו, דני. שנייה, אז מה שאתם עושים, כולם עושים ככה ומורידים ביד. ככה ומורידים. בסדר? יאללה. כאילו שנייה אחת. אבל כולם באותו עצי כיוון החוצה, לכיוון החוצה. מפה לבחוץ. יאללה. שתיים, שלוש. שלוש, ארבע. קדימה. רגע, חכה, עכשיו איתי, עכשיו איתי. יאללה. יאללה. דני, עכשיו איתי גם. מה היה? שגד, בי פה, בי פה, בין לרגליים. חלום. יאללה. אדם פה, ג'יפוסט, פוסט זמינה, טוב, זה אני אמשיך. יאללה. קדימה, שלוש, ארבע. לא, אתה עושה הפוך. הופ. אבדלי טעוה, חטר. כן. הבית נע. בוא נלך מהמקומות. חטר אותי שם, אנחנו הולכים לפה. בוא תראה מה אנחנו עושים. אנחנו הולכים. שנייה, ניקח תמונה שצילמנו אחרונה. ננסה לה לעלות למעלה, ננסה לה לופ. ואז זה כל הזמן חוזר על עצמו. זה בומרנג. שלח לנו. שלח לי. אני אכניס לך בפנים. כן, שלח לי. זה כמו שעז, זה כמו שעשית ג'יף, G-I-F. גיף, זה גיף. כן, גיף. זה גיף. וואו, וואו, וואו. אנחנו נמצאים עכשיו בווילי, ווילי. ווילי זה חצי שעה בערך. ממקנס ושעה או שעה וחצי משהו כזה מאפס. אי
מאיפה הם? הם מקריית גת. זה משפחת דרעי, אידרי. אידרי ודרעי. דני, צלם אותי. צלם אותך? שלום וברכה גולדי, דהן, חג שמח, חג סוכות שמח, לך בת שבע, מלכה, מיכל קדוש, חג שמח, ונמסור להם. זה מקום יפה. עוד מעט אני אראה לכם איזה מקום, זה בתוך התער, איפה קבור. מולי אידריס א-זרהון. זה מקום קוראים למולי אידריס א-זרהון. איפה קבור את מולי אידריס לאוול, הראשון. אוקיי? ויש ישראלים, הנה. באים. זה מקום שנמצא ב-30 דקות ממקנס, עיר מקנס. אוקיי? מקום נמצא בעיר מקנס. 30 דקות מזה. אנחנו הולכים עכשיו לכיוון פס. לפס. קיבלת? תודה. עוד לא. זה לא הצלחתי להוריד את זה. אוקיי, אז עוד מעט, נמסור להם משפחה דרעי מדימון. אני אמסור להם את הדש. יש לכם דרישת שלום ממשפחת דרעי מדימונה. כן, נכון, זה אח של אבא. איך קוראים לו? דניאל, זה איתן דרעי. זה איתן דרעי. איתן זה הבן דוד שלי. היום, היית? היית מכיר אותם? היי איתן! מה העניינים? היי! מסתכלים עליך, מסתכל בווידאו. איתן! איתן! הבן דוד שלי מדימונה. אה, כן? תיארת איתם כבר? לא, רואים, מסתכלים. כן. עד הפרץ. הם היו כבר במרוקו, לא? כן, הם היו כמה פעמים. הם היו איתם? ياك بلاتش نشوف لك هاد تعصيب زي راح كخ نخلصها دخلات نعاودو شي وحده اخرى شكرا جيانا تعصيب نعاود اخرى يا شد حكه زوينه هاد الشيء
لا لا سوليكا مخار بعزرة الشم نعلي مي عرفس بعزرة الشم شكرا يفوت كان مروكايم مروكايم الغزالات غزالة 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 وغزالة تنقولوا العيالة انت غزالة غزالة خصك الكرون ها خصك هذوك انا في الخزين باوتو مكان شبان كان ويقول لنا ناخذ كاخا ولا ريدت לא, זה חוק הדבר. אותו דבר. אומגה, אומגה. ראית בתוך את האר. מהמאה השנייה והשלישית. ראית. ועכשיו שהמדריך יראה לנו שם עדויות של יהודים. זה אר. אוקיי. שקוראים למקום מול אדריס זרום. איתי. בוסון. זה חלק מהמקומות שמצאו ארכיאולוגיה. אה! איפה? איפה? אה! אמנין, אמנין, אמנין. לא. עוד קצת. טוב, מה אני מקשיבה? מצליח, מצליח, לא מצליח, לא מצליח. שיטה. זה עץ חרוב. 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 בעברית חרוב. בחל, בחל. חרוב. חרובים. מולי מכנסת סולטן דה מרוק יאללה להתראות לכולם ובעזרת השם נגיע לעיר פז נעלה סרטונים יפים ומיוחדים ברובע היהודי ובכל מיני מקומות יאללה תשמור על עצמכם חג שמח וברכה עליכם I said it. It's not.